אתם יודעים שיש בעולם התכנות מילה אחת שיש בעברית ואין לה כל כך תרגום באנגלית וזאת המילה תוכנית. ההבדל בין תוכנית לתוכנה הוא קצת כמו מה שקורה כשאתם נסחפים לאי בודד. תחשבו על אחת הפעמים האחרונות שנתקעתם באי בודד באמצע ליד הסוער, הדבר הראשון שאתם נוהגים לעשות זה בטח לאלתר איזשהו מחסה, מין משהו שבצד אחד שלו הוא גזע עץ ובצד השני זה פתרון עם עלים ומקלות, וזה בדרך עובד וזה בטח הרבה יותר טוב מלשבת כך בגשם, ופה אנחנו מתחלק במקרה הראשון, אתם יודעים שתוך יומיים מתוכננת לעבור ספינה, יש לכם פלר גן, ומה שנקרא, את הבעיה הזאת כבר פתרנו. במקרה הזה המחסה שלכם זה בדיוק מה שאתם צריכים בשביל לעבור את היומיים הקרואים. במקרה השני, אתם לא יודעים על ספינה שאמורה לעבור, ובעודכם משקשקים שם במחסה שלכם, אתם יודעים שהוא לא פתרון קבוע, ושמחר או מחרתיים תתחילו מחדש, והפעם תעשו את זה מסודר ותבנו בקתה. בואו נסחוט את האנלוגיה הזאת עד הסוף. מה יש בבקתה שאין במחסה מאולתר דבר ראשון, הבקתה יותר יציבה. המחסה יקרוס אם נגיד תזינו לו ככלת רוח בכיוון ההפוך, והבקתה תחזיק. היא תחזיק עבור יותר מהמשתמשים ויותר מהמצבים. בבקתה גם יש תכנון לדברים שאתם יודעים שעשויים לבוא בהמשך. בטח מחר תלקטו גרגרים ובעוד חודש תכינו לשולחן עבודה ואת הבקתה כבר תתכננו כך שיהיה לזה מקום. ואולי הכי משמעותי זה שבקתה היא יותר מזמינה. זה יותר חמים, יותר אסתטי, כיף חיים. והאנלוגיה עדיין מחזיקה, התוכנית היא מעולה בלילה הראשון, בלילה השני, אולי בשלישי, וכשאנחנו רוצים להפסיק להתקלב, אנחנו משקיעים קצת אנרגיה ובונים תוכנה. תוכנה יותר עמידה לשינויים, קל יותר לבדוק אותה, אפשר להרחיב אותה, וגם יש בה אסתטיות, יש בה אלגנטיות. תכנון מונחי עצמים, זו הפרדיגמה המובילה בעולם לארכיטקטורה של תוכנה. הקורס הזה נועד לכם, אם כבר יש לכם קצת ניסיון בכתיבה של תוכניות באיזושהי שפה, הפרקים הראשונים לא מניחים רקע בשפה מונחית עצמים, אבל למי שיש רקע כזה, אנחנו מקווים שהם יעשו לכם סדר במושגים ומתי להשתמש במה בתכנון מונחי עצמים מודרני. ועכשיו לבניית בקתות. ברוכות וברוכים הבאות והבאים אל הקורס.